דבר ראשון, למעשה, כשרבנו אמר, לכן דייקנו את זה גם בשיעור, רבנו לא אמר ללמד, שימו לב, הוא אמר לחפש נקודה טובה אפילו במישור רשע גמור. זה לא בדיוק הגדר של ללמד זכות. מה הלכה למעשה, מה זה אומר? אתה רואה מישהו שהוא רשע גמור? תחפש בו איזה נקודה אחת שהוא טוב בה. זהו. מה, הוא לא אמר שום דבר מעבר לזה. זה... ונראה את הלשון בפנים, בתורה שפי בית. כי אתה יודע מה כתוב בספר המידות? זה קושייה שכולם מקשים אותה. בספר המידות כתוב, מי שמלמד זכות על רשע נקרא רשע. לכאורה בדיוק הפוך. נכון? לא, אמרו לי גם שרבי נתן כתב בלכות התפילות, שמי שמלמד זכות על רשעים, או ש... יש כאילו ממש, הוא מדבר עליו. אז תראה, בוא תראה את הלשון של רבנו. דה, כי צריך לדון את כל האדם לכף זכות. אוקיי, צריך לדון. זה לשון של חז"ל. עבד על כל האדם לכף זכות. זה לשון חז"ל. ואפילו מישהו רשע גמור, שים לב מה הוא אומר, צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב שבאותו המעט אינו רשע. שים לב. הלשון היא אחרת. זה הרבה מתבלבלים בזה. לא שמים לב לשון. מה רבנו אומר? הבן אומר, אתה רואה בן אדם שהוא רשע, תחפש בו איזה נקודה טובה. זהו, הוא לא אומר מה שהוא אומר. רק אחר כך הוא אומר, ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב, ודן אותו לקו זכות, מה זה דן אותו לקו זכות? בנקודה הטובה, שהוא אומר, יש לו נקודה טובה. אז מה הוא אומר? על ידי זה מעלה אותו באמת לקו זכות, ויכול להשיב אותו בתשובה. בעומק הדבר, מה הפעולה שעושים בזה? בסדר, אז יש פה בן אדם שהוא רשע גמור, ואני מצאתי בו איזה נקודה טובה, מה ביג דיל? איזה עניין יש לעשות את זה? אבל, כמו שדיברנו על זה בקצרה בשיחה עכשיו, אבל בעומק הדבר, צריך להבין, אם ליהודי יש נקודה טובה, אותה נקודה, מאיפה היא נובעת? מהנשמה האלוקית, אולי הנשמה שנתת בי תאוריי. מאותה נשמה אלוקית נובע הטוב הזה. כשאנחנו, ברבי נאמר פה חידוש גדול, כשאנחנו מסתכלים על אותה נקודה טובה שיש ליהודי הזה, על ידי זה בעצם אנחנו גורמים לנשמה האלוקית שבו שתתחיל להעיר בו יותר ויותר, לכן הוא אומר, ואפשר להשיב אותו בתשובה על ידי זה. וזה חידוש עצום, מה שרבנו אומר פה. זה ממש סמינר. אם היינו זוכים, כלל ישראל ללכת עם נקודה טובה, היינו מחזירים את עם ישראל בתשובה. אתה יודע, הרבה פעמים יצא מצב שאנשים רחוקים מהתורה והמצוות, מאוד מאוד נפגעים שלא מסתכלים עליהם בעין טובה. כאילו, מה אכפת לך, מה אכפת לך מחרדים בכלל? מה אכפת לך מדתיים? מה שם, איך הם מסתכלים עליך? הרי אתה מן כבר חול, לא מאמין בזה, אז מה אכפת לך? זה רק חיצוני, זה רק בניגוש החיצוני. בפנימיות, כמה פעמים יצא לי לשמוע אנשים רחוקים מדרך התורה והמצוות, שממש יש להם מעין הקפדה בלב. למה אתה לא מסתכל עליהם בעין טובה? למה אתה לא דן אותי לקו זכות? ובאמת, יש אמת בטענה הזאת. זה מה שרבנו מגלה פה, שאם היינו מסתכלים עליו בעין טובה, בבחינה הזאת שהוא אומר פה, אז על ידי זה היינו מעלים אותו. כמו סיפור שהרב סיפר עם הזקן הזה, שהוא אמר לו, אתה יודע, וזה, אתה השם אוהב אותך, וזה שהוא חיזק אותו, שהוא בא לו דווקא בכיוון ההפוך. אנחנו גם שחיולים, כאילו, רואים מישהו חרדי, ישר הם מצטדקים, כאילו, אני, סבא שלי היה רב נכון. באירופה, אני... נכון. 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 היה איזה... היה לי איזה מקרה אישית, מישהו עשה לי באיזשהו עניין מסוים, עשה לי צרות. בסוף, בסייעתא דשמיא, הצלחתי להיחלץ ממנו. נלחם איתי מאוד. יצא שמיד אחרי זה הוא לקח אותי טרמפ באיזשהו מקום, וזהו, נגמר הסיפור בינינו. היה בינינו איזה סיפור, נגמר בינינו סיפור. עכשיו הוא לקח אותי טרמפ. בדרך, הוא התחיל לספר, והוא נלחם איתי על הנקודה של הדת. איזה שם, סיטואציה מסוימת. נלחם איתי על הנקודה של... לקח אותי טרמפ. עשה לי בדרך. הוא כבר היה הצדיק הכי גדול, הוא קשור עם רבי דוד אבוחצירא, וכל המשפחה שלו קשורה עם זה, וממרוקו הם הכירו, כמה תשובה הוא עשה בדרך, כמו שאתה אמרת עכשיו, את הנקודה הזאת. אבל איך דוד המלך, הוא ממש מתפלל על לא הגענו מי, שלא יהיה להם... משנאיך השם אשנא ומתקוטטיך אתקוטט. אז יש להבין קצת, זו סוגיה ממש שצריך ללמוד אותה. בספר שנקרא פרי הארץ, אחד מגדולי החסידות, אז הוא כותב שם את הנקודה הזאת, אומר פרי הארץ, שכל מה שאמרנו משנאיך השם אשנא, זה הכל הולך, אומר פרי הארץ, זה הכל הולך על
על אנשים שהם בבחינת לאחיס. מכירים את בוראם ולאחיס. ואם אדם הגיע למדרגה של לאחיס, אז במקום הזה, זה תיקונו. שלא נלמד, לא נלמד עליו זכות. זה לא רשע גמור. מה? זה לא רשע גמור לי. זה עבודת אלילים, לא זה יותר חמור, זה יותר חמור, זה יותר חמור, כאילו מרשע גמור. זה יותר חשוב, לאחיס זה הכי גמור, כן. יש כך, או פרי הארץ מחלק את זה, זה החילוק שעושים את זה. אפילו חזל, יש לאחיס ויש לתאווה. יש אנשים שעושים עבירות מצד התאווה. יש אנשים שעושים עבירות מצד, לא מצד איזה, להכעיס את בורם. מכיר את בורו ומורד בו. לא, זה בורד. אנחנו לא כל כך מכירים את זה בדור שלנו, אבל יש כזה מנה, חזל מגלים לנו. אז אומר פרי הארץ, שכל מה שכתוב משמח השם ישמח, זה הולך רק על האחיס. אבל כל מי שנפל מצד תאוות או התגברות המידות הרעות עליו, אז על זה צריך ללמד עליו זכות. כך אומר פרי הארץ. עכשיו, יש לך שתי דקות זמן? כן. אז הוא אומר, זה מה שאומר פרי הארץ. עכשיו ראיתי, יש גדר, הכי חמור זה להכיס. פחות מזה זה מייזיק. שוגג ואנוס, בסולם הגבוה. ראיתי דבר מאוד מעניין. הרבה פעמים שואלים, הרבה פעמים יש את הנקודה הזאת, מה זה מייזיק? בדור שלנו מאוד קשה לראות מייזיק. מה זה מייזיק? חילוני הוא עדיין לא מייזיק. זה ברור שהוא לא מייזיק. הוא חל, הוא יודע משהו. הוא לא מבין מה הוא עושה. רובו, מה? תינוקות שנשבו. אפילו אלה שאולי, באמת קצת מגזימים במלחמה שלהם, בתורה וזה. גם שמה, רוב העם ישראל, זה ודאי שזה לא, זה לא מייזיד. אולי יש מעטים שאנחנו רואים שנלחמים בצורה יוצאת דופן בתורה, בזה. אז אולי שייך אצלהם גדר של המייזיד. גם זה לא ברור. כי אתה יודע, מה עבר עליו, אתה יודע מי זה בן אדם הזה? אז הייתי דבר מאוד מאוד מעניין. יש ספר שנקרא תקנת השבים, שרבי צדוק הכהן מלובלין. והוא כותב שמה, הוא מביא את הגמרא בסנהדרין, ארבעה ידיעות ושלושה מלכים, אין להם חלק לעולם הבא. המלכים זה ירובעם בן נבט, אחאב ומנשה. ככה הגמרא אומרת. המשנה והגמרא. אז הוא אומר, למה אין להם חלק לעולם הבא? הוא מסביר את זה, כי הם היו מייזיד. זאת אומרת, הם היו מייזיד. כל השאר בכלל לא, אין להם זכות להגיע למדרגה של מייזיד. להיות מייזיד זה בעל מדרגה. ואז הוא כותב דבר מאוד מעניין. אבל שם הוא כותב דבר, יסוד. הוא אומר, מייזיד יכול להיות רק מי שאדם שזכה למדרגת רוח. אדם שהוא במדרגת נפש, אין אצלו מייזיד. לא שייך מייזיד, כי כל העבירות שלו זה בצד תאוות. כי במדרגת הנפש, יש הרי נפש, רוח, נשמה, חיי יחידה. במדרגת הנפש, אדם, זאת אומרת שאדם עדיין נמצא במציאות העולם הזה, תאוות, מידות, שכולנו נמצאים בזה. רבנו אריה הקדוש אומר שבדורות שלנו יחידים זוכים למדרגת רוח, זה לא פשוט. זה רק, אדם שזכה למדרגת רוח בדורות שלנו זה צדיק מאוד גדול. אז לפי רבי צדוק אומר, מייזיד זה רק מי שזכה למדרגת רוח. לפי זה יוצא דבר מאוד מאוד נורא מה שהוא אומר. זה לימוד זכות עצום על הדור שלנו. אין מי שזכה למדרגת רוח, ואם מישהו זכה, הוא ודאי לא עושה עבירות למייזיד. יאיר לפיד בטח לא זכה למדרגת רוח. הוא גם לא זכה למדרגת נפש. הוא זכה למדרגת נפש, חולה נפש. חולה נפש, כן. לכן, כבר רבנו ארי כותב, שבדורות שלפני הגאולה, לזכות למדרגת רוח זה יחידים, יחידים. עכשיו, שהצדיקים ידעו את זה, זאת אומרת שכל הדורות שלנו הם מבחינת נפש, תיקון הנפש. לא במדרגת תיקון הרוח. אני אמרתי סברה, שמה שרבנו אמר, ללמד זכות על, זה עוד הבנה פה בדברי רבנו. שמה שרבנו אמר שצריך לדון כל אדם לכף זכות, אפילו מישהו רשע גמור, כי רבנו ידע שגם מי שיש לו גדר של רשע גמור בדורות שלנו, הוא לא יכול להיות באמת מייזיד בדורות שלנו. בגלל גודל ההתגברות של היצר ושל הקליפה, והצדיקים יודעים את זה. יש שיחות מפורשות של רבנו ארי, הזכרנו את הרבה פעמים, עם רבנו חיים ויטל בשער הגלגולים, שאומר לו, הוא מדבר איתו, שהם ראו את גודל התגברות היצרה בדורות שלנו, הם ידעו שבאמת אין מייזיד בדורות שלנו. לכן צריך ללכת באמת עם כף זכות על כל אדם. ולכן גם, הרבה מקומרנה, אתם זוכרים מה שהוא כותב בספר, שנקרא אוצר החיים. תזכרנו את זה כמה פעמים, לכן,
ומי שישיג את הספר הזה, זה כמדומני בדף סמך זין, כן, דף סמך זין מביא את זה שם. הוא אומר, הרי הרבי מקומרנה קראו לו בדורו שר בית הזוהר. ממש רואים רוח הקודש בתורה שלו. צדיק נורא. היכל הברכה. מה? היכל הברכה, כן. הספר אוצר החיים זה הקדמה להיכל הברכה. הוא כל כך העריך בזה, בסוף זה יצא ספר בפני עצמו. אבל למעשה זה הקדמה לספר היכל הברכה. אז הוא כותב שם, בלשון הזאת הוא אומר, אני נשבע בחיי עולם, ויש גרסה, אני נשמע בשם צבקות, גם חיי עולם זה הכוונה, אבל יש גרסה שאומר, אני נשמע בשם צבקות, שכל הרשעים שבדור הזה, כולל כל הרשעים במדינת אשכנז, שם צמחה כל הציונות וההשכלה, כל הרשעים בדור הזה, כולל כל הרשעים במדינת אשכנז, כולם אנוסים גמורים. ככה לשון שלו, כולם אנוסים גמורים. וברגע אחד, יסכימו למסור את נפשם על קדושת השם בשמחה וברצון. זאת אומרת, רואים אצל הצדיקים הגדולים איזו התבוננות מאוד עמוקה, שהם ראו שידוע שהתורות שנאמרות על ידי הצדיקים הגדולים זה גם לפי מציאות הדורות. לכן התורה הזאת היא באמת לא נכתבה בדורות הקדמונים. כי בדורות הקדמונים זה לא זה היה נקודת הבירור. היו אנשי שכל, היו אנשים שמתבוננים. בדורות שלנו, אנחנו מכירים איזה אדם שעושה עבירות שבכלל יש לו שכל? עושה עבירות מצד שכל? איזה כולם... אולי דוד אומר, כילל את הצד הרע שלה, כמו שכה. רפאה נפשי כי חטאתי לך. בתהילים מאוד הבינים. אז אולי כמו, ותמו חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, אז הוא כילל את הצד הרע שלהם, שיחזרו בתשובה. אתה יודע מי אומר את זה? בעל שם טוב. מה שם טוב בטענה שאתה אומר? אם אנחנו כועסים, אנחנו רבים עם מישהו, נכוון על העץ הרע שיש בתוכו. וזה באמת נכון שהנקודה הזאת, לסנך השם אסנה, זה באמת לתיקונם, לא לקלקולם. לתקן אותם. יש בזה עריכות גדולה, בנקודה הזאת שלא צריך ללמד כף זכות על להכיס. למה? וזה לא, זה לטובתם. זה עצמו כאילו התיקון שלהם. בדיוק, זה עצמו התיקון שלהם. שאנחנו נריב איתם. לא נדון אותם לעשות. אבל בדורות שלנו, זה לא שייך. אם רבנו ארי כותב לשון, משאר הגלגולים, בלשון הזאת הוא אומר לרבנו חיים ויטל, ואין הקדוש ברוך הוא מחשיב לך את העבירות שלך, בגלל שבדורות שלנו, איך הלשון שם שאומר שם? התחזקה והתעצמה הקליפה לאין שיעור, ועל כן אין אתה השם בעבירות שלך. אם רב, זה ככה הלשון בשאר הגלגולים. לפני 400 שנה, יותר מ-400 שנה, 40 שנה, רבנו ארי הקדוש אומר את זה לרבנו חיים ויטל בצפת. אתם יודעים מה זה היה צפת? תקופת רבנו ארי הקדוש. מרן, רבי יוסף קארו, האלשיך הקדוש. כולם סגורות. מה? כולם סגורות. מה? זה אי אפשר בכלל לתאר את קדושת צפת בתקופת הארי. זה מפחיד בכלל לחשוב על הקדושה של צפת באותה תקופה. הוא אומר לו, ואתה שהתחזקה והתעצמה הקליפה לאין שיעור, אין הקדוש ברוך הוא מחזיר, מחשיב לך את העברות שלך. הוא אומר את זה לרבנו חיים ויטל. מה נגיד היום? זה כבר, אין גדר בזה בכלל. אז לכן, באמת, אנחנו לא יודעים בדיוק איך את המהלך הנכון. לכן, הצדיקים מלמדים אותנו איך להתייחס לזה. ופה, לכן אני אומר, באמת יש עניין ללמד זכות על כל אדם. רק אם אנחנו רואים באמת רשעים גדולים, מה זה רשעים גדולים בדור שלנו? אנחנו קוראים לזה רשעים גדולים. זה לא רשעים באמת רשעים גדולים, אנחנו קוראים להם. שהם לוחמים בתורה. אז עליהם רבנו אומר, תחפש איזה נקודה אחת שהוא טוב בה. איזה נקודה אחת טוב שהוא טוב בה. מי שנפטר... קוראים לזה לתיקונות? כן, בהחלט. יש, גם הזכרנו את זה, יש חתם סופר, תשובה של החתם סופר, זה מובא בפתחי תשובה על יורד היחות אבלות. שאלו את החתם סופר שאלה, איך... זה קצת עריכות, אבל אני אגיד רק את הנקודה, נקודה אחת שמה. שאלו את החתם סופר, אדם רשע שנפטר, הבנים שלו שואלים אם להגיד לו קדיש. אתה יודע כמה הוא מעריך בתשובה הזאת? ואז הוא אומר, ברגע שאדם נפטר, אנחנו צריכים להבין. ברגע שאדם נפטר, הוא נשמה יהודית סובלת, שאין לנו עניין אחד רק לעזור לה אם אנחנו יכולים.
אין שום עניין, אין עכשיו, אין עניין להילחם בה, הוא אומר שם, גם מה שאנחנו נלחמים בלוחמי התורה ובכופרים, זה רק שהם בחיים, כי הם עכשיו מסכנים, הם לוחמים בתורה, אבל ברגע שבן אדם נפטר, הוא נשמה יהודית שסובלת, יש, כל מה שאדם יכול לעשות לטובתו, יעשה לטובתו, אין עכשיו שום עניין להילחם בו, זה רק בחייו, והוא מביא הרבה ראיות לזה, זו תשובה מאוד ארוכה שהחתם סופר כותב, ומביא את הסיפור של הזוהר עם רבי עקיבא, שראה אדם רשע בגיהנום, ואתם קוראים את הסיפור הזה? והוא שאל אותו, הוא אמר לו, מה אני יכול לעשות לך? לעזור לך, רבי עקיבא. זה אומר, יש לי בן, הוא לא ידע את השם שלו, לא ידע, רק ידע איפה הוא גר, זהו, הוא לא ידע כלום, הוא שכח את השם שלו. רבי עקיבא הלך לעיר שלו וחיפש את הבן שלו, והתחיל, והוא מצא את הבן שלו. תראה כמה הוא תרח תנה, ונמצא את הבן, ומצא את הבן שלו, ולימד אותו תורה. הבן היה שבב ניקו רציני שם, מה הוא מספר? לימד אותו תורה. עד שגדל לי והיה תלמיד חכם הבן הזה. הנפטר בא אליו בחלום, אמר לו, כשם שניחמת איתי, ככה הקדוש ברוך הוא ינחם אותך. ואז הוא סיפר לו, הוא אומר, כל שלב שהבן הזה התחזק, הוא אומר, העלו אותי. הוא העלו אותי. כשהוא התחיל ללמוד תורה, הכניסו אותי לגן עדן. אני יושב עם צדיקים בגן עדן. איך זה סיפור אלי, אני לא יודע. פספסתי אותך באומן. מה? טוב. כל כך נלחמתי למצוא אותך בו, מן. תשמע, סיפור, יצאתי משיעור. ניגשו אליי שני אנשים, אחד אברך, והשני, לא משוגעים. ואברך אמר לי, תשמע, אתה חייב לשמוע שם את הסיפור שקרה לנו לך. והאברך הזה אמר, זה אח שלי, הוא מצביע על זה שהמדד הזה אח שלי. אמר לי, אח שלי, עם חבר שלא עשו משהו, משהו פלילי. הוא אומר, לא משהו מאוד מאוד זה, בעייתי, אבל היה להם משפט. בסדר, המשפט התנהל כמה חודשים, במחוזי, זה כבר הגיע למחוזי. בשלושה שבועות לפני אומן, והוא קנה כרטיס. האח, שהוא חרדי, צריך לשכנע את אח שלו, אמר לו, ניסע לרבן. הבעייתי, את האח הבעייתי. כן, את האח הבעייתי. צריך לשכנע אותו, הוא קנה כרטיס. קנה כרטיס לאומן. ומכיוון שהמשפט לא היה מאוד חמור, זה לא עוד. לא תשמע סיפור הזה, שזה אברך ואח שלו מספרים את הסיפור את הסיפור הזה באומן. אברך הזה מספר על אח שלו, הוא וחבר שלו הסתפרו במשהו פלילי, היה להם משפט. עכשיו, זה לא היה משהו מאוד חמור, אז הוא קנה כרטיס לרבנו, האח הזה, שהסתבר. שלושה שבועות לפני ראש השנה היה לו משפט, גזר דין כבר. בין הגזר דין עם הסנגור, פתאום השופט אומר, נותן לו שנתיים מאסר בפועל עכשיו, בלי איזה, עכשיו הוא מתחיל את השנתיים מאסר. ועל החבר שלו גזר 4 חודשים מאסר. הם היו בהלם, כי זה לא דבר שהם ציפו לכזה עונש. העורך דין שלו, מרוב תדהמה, מרוב תדהמה קם על הרגליים, אבל כבוד השופט, הם נוסעים בראש השנה לאומן. עכשיו הוא אומר, מה עכשיו זה, מה זמן את השופט, אם נוסעים לאומן או לא? הוא אומר, אחר כך הוא סיפר, העורך דין אמר, אני אפילו לא יודע למה אמרתי את זה, מרוב תדהמה אמרתי את זה. השופט אומר, הם עושים לאומן, לא ידעתי. ככה השופט אומר, לא ידעתי. אני מבטל את הגזר דין. הוא ביטל את הגזר דין. הוא אומר, אם הם עושים לאומן, אין גזר דין. אין דבר, זה לא... שואל, זה סיפור הזה. אין גזר דין. שיבואו, שיסו לאומן, אני מבטל את זה, אין מאסר, שיסו לאומן, יבואו אחרי החגים, לבוא אחר כך, אני אתן להם עבודות שירות. הם יצאו שם, העורך דין אמר, אין כזה דבר, שופט לא מחוזי כבר, לא תגיד עכשיו זה עוד במהלך המשפט, זה אחרי גזר דין, הוא כבר כתב את הגזר דין, הוא מחק את הגזר דין, הוא אומר, אין, אם הוא נוסע לאומן, מה אכפת לך אם הוא נוסע לאומן? חסיד ברסלב השופט. זה הרב, תשמע, תשמע את הסוף של הסיפור, העורך דין עצמו מרוב אלם, הוא אמר, אני חייב לנסוע לרבנו בראש השנה. הוא הלך, הוא קנה לאבא שלו ולא כרטיס. הוא היה בראש השנה איתנו.